בחסד הקדוש ברוך הוא עלינו, גילה לנו הקדוש ברוך הוא מתי הוא יושב בדין, כמו שכתוב, תקעו בחודש שפר, בכסד ביום חגינו, כי חוק לישראל הוא משפט אדוני יעקב. הוא יגיע לנו מתי המשפט? מתי תקעים בשופר? בשנה. הוא יגיע לנו הקדוש ברוך הוא מתי אנחנו יושב בבית הדין. ומה שאנחנו יודעים, מה זה לשנה בשבילם? חבית שלי זה כלום? זה יום, ככל הימים. הם לא יודעים, לא ידעו ולא יבינו בחשכה יותר לאחו. זה אומר לנו, גדלנו הקדוש ברוך הוא את הסוד. תכינו את עצמכם. לדומה אדם שתובעים אותו לבית המשפט. באופן פתאומי, בלי שיתכונן, יבוא לבית המשפט. תקווה מיד יש ערך דין אחד, יבלבל אותו מעט, על המקום יסקו עליו משפט מוות, משפט במאסר. לא כן אדם שיש לו זמן להתכונן, יש לו זמן, הולך אצל עורך דין, מתעץ, מה אני אומר, מה אני לא אומר, מה אני אגיד, מה לא אגיד. מה אתה תמיד תסתום עליי? מה אתה תגיד? כל זה יש לו זמן להתכונן. כשיש לו זמן להתכונן, יכול לצאת בחסד, לצאת לחיים טובים שלו. גם הקדוש ברוך הוא ישתבח שמו, הודיע לנו. כבר ראש חודש אלול, מתחילים לתקוע בשופר. אצל אשכנזים תוקעים בשופר. אצלנו אומרים סליחות. כבר הודיע לנו הקדוש ברוך הוא. יש לכם זמן חודש ימים, תכינו את עצמכם. ליום המשפט, יום הדין, יום ראש השנה. היום הרת עולם, היום העמים למשפט כל יצרי עולם. בין המדינות בו יאמר, אזור לחרב, אזור לשנו, אזור לרעב, אזור לשובע. ובריות בו יפקד ולהזכירם לחיים ולמוות. מי לא נפקד כיום הזה? כל אחד ואחד, דנים אותו. יהיה גורלי, פסק דין מוות עשו שלום. מי יודע מה שיהיה אותו היום? אם בא בלי לתכונן, בלי שום דבר. והוא מלא עוונות מכף רגל ועד ראש שבו מתו, מסכן, איפה ילך הבן אדם הזה? איפה ילך? לא כן כאן, ברוך השם, יש לנו עוד זמן, עד ראש השנה, להוסיף מצוות, להוסיף מעשים טובים, להכריע את הכף. תשרי מזלו מאזניים, כי פלס ומזלי משפט ביד השם, שוקלים במאזניים עוונותיו ומצוותיו של כל אחד ואחד. כמו שאומר, כמו שאומר רבינו הרמב״ם, על פי הגמרא בראש השנה י"ז, שלושה ספרים נפתחים בראש השנה, של צדיקים, של רשעים ושל בינוניים. צדיקים רובם זכיות. מי זה נקרא שמו צדיק? מי שרובו זכיות. יש לו מעט עבירות. אין צדיק שלא יעשה טוב ולא יחטא. אבל רובה דרובה מצוות, מעשים טובים, תורה, יראת שמיים, תפילה. רשעים להפך, הרוב עבירות. אולי יש להם איזה מצווה מסכנים, מכינים שבערך מלאים בסוד כרמון, אבל הרמון הזה כבר יהיה מעופש. לא הרמון טעים שאי אפשר לאכול ממנו, כי יש להם מעט עבירות, הכל חס ושלום, עבירות יש להם, בלי סוף. אלה נכתבים נחתמים למוות חס ושלום. בינוניים, אלה שקונים, מעשה על מעשה. תלויים ועומדים, עד ראש, עד יום הכיפורים. זכו, חזרו בתשובה, עשו עוד מצוות מעשים טובים, נכתבים לחיים טובים. ואם לא, חס ושלום להפך. אז בידו של האדם, להתכונן, יכין את עצמו, יש לו משפט, הוא יושב, יטריח את עצמו, יעשה מצוות, עשים טובים. יודע, חס ושלום, קטעי עליו הרעה, היו לו מחס. אז יש לו הזדמנות לחזור, יש לו זמן, כמה ימים, כל יום יעשה, יוסיף מצוות, יוסיף מצוות, צדקות, גמול חסדים, תורה, כל זה, תורה כנגד כולם, ותמול תורה כנגד כולם, זה חשוב מאוד. זה נתן לקדוש ברוך הוא את הדברים האלה לטובתנו, כדי שנצא לחיים טובים בשלום.